איזה איש אחד היה בבית כנסת וצעק רבי רבי, ואז יורו בו. תזכיר חול, אמר לך דרור מאיפה סיפת חול. אחי, נראה לי עוקבים אחרינו. טוב, אז משהו עם עגבנייה ואז משאית ואז קטשופ. מה ההבדל בין פיל לספינטר? בספינטר אפשר להפיל, בפיל אפשר לספינטר. פעם איש נכנס לשירותים. למה התרנגול חצה את הכביש? כדי להגיע למכולת! פעם איש הלך, נפל לבור, מה מתברר? הוא אוהב חומוס! מה זה? כחול קטן ומעופף? זבוב בספדר. טוק טוק. מי שם? צינוק מתפרץ. צינוק מתפרץ מי? מה זה שחור? יושב בפינה? זבוב בעונש. אם בר בבר, אז נהיה מלך בבר. איך בוחרים 3 מלפפונים? פותחים 2. הבנתם? איך מכניסים 5 פילים לאוטו? 2 מקדימה, 3 לאחורה. במחנה חוויה, רעש מהומה, ג' ד' המגניבים יוצאים לפעולה. ובראש הגדוד צועד דיג'רידו המפקד, הוא מנהיג את המחנה וכל חניך פה נהנה. יאללה לה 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 כיף חוויה, יאללה לה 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 דיג'רידו שליטה, יאללה לה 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 כיף חוויה, יאללה לה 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 דיג'רידו שליטה. פה יש שירים, משחקים, כל החברים, שמש, קיץ ובריכה, מרגישים כמו משפחה. נהנים בפעולות וצוחקים גם בלילות, יש פה אחלה של עדה, כן אנחנו אגדה. לה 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 כיף בחוויה, לה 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 דיג'רידו שליטה, לה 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 כיף בחוויה, לה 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 דיג'רידו שליטה.